מסכת שבועות דף למד זין. אומרת הגמרא, רב אחא בר הונא ורב שמואל ברדר אבא בר בר חנה ורב יצחק ברדר אב יהודה, מה הם עשו? תנו שבועות בי רבא, למדו את מסכת שבועות בבית המדרש של רבא. פגע באורב כהנא ושאל אותם שאלה. אמר להו, הזיד בשבועת הפיקדון ויתרו בו מהו. מה הספק באותו מקרה? כיוון דחידוש הוא, הרי כל שבועת הפיקדון זה חידוש שחידשה התורה. למה? דבכל התורה לא אשכחן מזיד דמאית קורבן, קורבן מביאים על שוגג. והכה, במקרה של שבועת הפיקדון, מאית קורבן, אפילו שהוא שיקר במזיד שהפיקדון לא בידיו. אז ממילא, לא שנה אתרובה, ולא שנה לא אתרובה, תמיד מביא רק קורבן, לא אכפת לי אם יתרו או לא יתרו. או צד שני נאמר, עודיל מענה מילה אחד לא אתרובה, מתי אני אומר שמביא קורבן, דווקא כאשר לא יתרו, אבל אחד אתרובה, מה הדין מילקה לקי, הוא ילקה קורבן, לא מייטה. אז ממילא רק יהיה לו דין של מלכות. עוד אילמה הווה אבדינה, דהיינו נותנים לו גם מלכות מכיוון שיתרו, וגם קורבן מכיוון שהוא הזיד בשבועת הפיקדון. אמר לתנינה, למדנו בברייתא, חמורה ממנה שבועת הפיקדון, הכוונה היא חמורה משבועת העדות, שחייבין על זדונה מכות ועל שגיגתה אשם בכסף שקלים. אומר רש"י, והכי פירושה, חמורה ממנה שבועת הפיקדון משבועת העדות, שמה? שחייבים על זדונה מכות, מה שאין כן בעדות, שאין בהתרת ודאי, אז ממילא לא שייך מלכות בעדות, ועל שגיגתה עם זדון הפיקדון אשם בכסף שקלים. ואילו בשבועת העדות מה מביא? קורבן עולה ויורד, דהיינו קורבן שמשתנה לפי מצבו הכספי. אז אם ככה מדייקים מהברייתא, מדקה אמר לאזדון המכות, משמע מכלל דעת רובה, כי ודאי בשביל לקבל מלכות צריך התראה, וכאמר מכות אין קורבן, לא, משמע דווקא מלכות ולא קורבן, אז הנה נפשט הספק. אומרת הגמרא, ומהי חומרה, ומה החומרה שיש בפיקדון לעומת עדות? דניחא לאיניש דמייטה קורבן, הוא מעדיף להביא קורבן ולא ללקוט, ופה אני אומר שהוא ילקה. אמר לאורבא בר איתאי, מן תנא זדון שבועת הפיקדון, לא ניתן לכפרה, דהיינו שאי אפשר לכפר עליו בקורבן. זה רבי שמעון שבדף למד במסכת שבועות, אבל לרבנן קורבן נמי מייטה. אז אם ככה אני יכול לומר לך שכל מה שהוכחת זה רק לפי רבי שמעון, אבל לפי רבנן כן יביא קורבן. אמר לאורב כהנא, בר מינא דהי, אתה לא יכול ללמוד מהברייתא הזאת. למה? דהנה תנינא לה, ואיך אנחנו שנינו אותה, ואחי תנינא לה, אחד זדונה ואחד שגיגתה שם בכסף שקלים. ממילא לא כתוב שבמזיד לוקה, כתוב שרק מביאה שם, אז אין ראיה מהברייתא. ומהי חומרה? אז במה אני אומר ששבועת הפיקדון חמורה מעדות? דאילו אתם חטאת בת דנקה, והכה בפיקדון שם בכסף שקלים. מה הכוונה? אומר לנו רש"י, דאילו בעדות חטאתי, ולא נתנה בה התורה קצבה ויכול לקנותה במאה כסף דנקה שטות, דהיינו בסכום מועט, דהיינו מאה שהיא אחד משישה בדינר, וזה בעדות. אבל בפיקדון אמרנו שצריך שלפחות יהיה שווה שני סלעים, אז ממילא זה החומרה. שואלת הגמרא וליגמור מיניה, אוקיי, אז תלמד מהברייתא שהנה ראיה שלא לוקה. מתארצת הגמרא, דילמה לא עתרו בו, אולי מה ששם הוא לא לוקה בגלל שלא עתרו בו. לשנחרינה תשמע, למדנו במשנתנו, אין חייבים על שגיגתה, לא חייבים על שוגג. מה הם חייבים על זדונה? אשם בכסף שקלים, וזה כמובן על שבועת הפיקדון. מה אליו בדעת רובה? והנה אנחנו רואים שחייב קורבן כאשר יתרו, מתרצת הגמרא, חינם ידלו את רובה, ולכן הוא חייב קורבן, אז אין לך ראיה.
אוי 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 אוי, תשמע, יש לנו ברייתא, לא אם אמרת בנזיר תמה, שכן לוקה, דהיינו אתה לא יכול ללמוד את פיקדון מנזיר. אומר לנו רש"י, לא ידעינן במאי כאלו אם אמרת, אני לא יודע על איזה עניין מדובר, אבל בכל אופן, מה שמדובר כאן, שרצינו ללמוד את פיקדון מנזיר, והברייתא אומרת, אתה לא יכול ללמוד, לא אם אמרת בנזיר תמה, דהיינו נזיר שנטמא, ואסור לנזיר להיטמא, שכן לוקה. כלומר, בשבועת הפיקדון, שאינו לוקה. ומדייקי מזה מדי כאמר לוקה, מכלל דעת רובה, כי בשביל ללקות, צריך שיתרו, וכאמר תאמר בשבועת הפיקדון שאינו לוקה, אבל קורבן, מה הייתה? אז אם ככה משמע שרק מביא קורבן, הנה ראיה, מתרצת הגמרא, מה אינו לוקה? דאינו נפטר במלכות, הכוונה שהוא לא נפטר רק במלכות, אלא אני יכול להגיד שצריך גם קורבן, אז נימלה, אין לך ראיה. שואלת הגמרא, מיכלא דנזיר תמה נפטר במלכות, אז אם אתה אומר שמה שבשבועת הפיקדון צריך גם מלכות וגם קורבן, אז נזיר רק מלכות, איך יכול להיות? הקורבן כתיב בהרי, הוא צריך להביא קורבן. מתרצת הגמרא, אתם דמייתי קורבן, אתה יודע למה הוא מביא קורבן? כי היכי דתיכו ללא נזירות בטהרה, דהיינו הוא לא מביא את הקורבן בשביל כפרה, כמו בפיקדון, אלא אומר רש"י, דתיכו ללא נזירות בטהרה שמתחיל למנות מעכשיו. מטלה כתוב בקורבן ולא לכפרה הוא בא, זה בכלל לא קורבן בשביל לכפר. ממשיכה הגמרא, אמרו הרבנן כמה דרבא, אמרו לו את הספק שמקודם הסתפקנו, מה הדין הזיד בשבועת הפיקדון ויתרו בו, האם יהיה מלכות, האם יהיה קורבן? אמר לו מכלל דחי לא עתרו בו, משמע שאם לא יתרו בו ואיקה עדים ויש עדים מחייב, ואיך אני יכול לומר שהוא יהיה חייב? הרי כפירת דברים באלמאו, מה הכוונה? אומר רש"י, ואמה היא מחייב, הלא תועיל לו כפירתו, הכפירה שלו לא תעזור לו, כי יש עדים. אז ממילא זה כמו כפירה בכנס, שאמרנו שכפירה בכנס זה כלום, מכיוון שמה, שאם הוא היה מודה הוא היה נפטר, אז ממילא כאשר הוא כופר זה לא נחשב כפירת ממון. אז אותו דבר, מכיוון שיש עדים, מה תועיל לו כפירתו ועל כן ישלם? נמצא שכפירת דברים בעלמא הוא, אז ממילא רבא בכלל לא מבין את הספק. עלמא מוכיחה הגמרא, כסבר רבא, כופר בממון שיש עליו עדים, דהיינו הוא מכחיש שהוא קיבל פיקדון, אבל יש עדים על הפיקדון, הדין שיהיה פטור מקורבן, מכיוון שכמו שאמרנו זה כפירת דברים בעלמא, כי מה שהוא אומר זה כלום, כי ממילא העדים מחייבים אותו. אמר לרב חנינא לרבא, תניא דמסייע לך, יש לי ראיה. למה? כתוב בפיקדון וכיחש בה פרט למודה לאחד מן האחים או לאחד מן השותפים. מה הכוונה? אומר רש"י, פרט למודה לאחד מן האחים שיש לו חלק בממון זה. דהיינו לאח אחד הוא מודה, אבל וכשתבוא האח השני כפר הוא אומר, מה פתאום, אני לא חייב. אוי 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 אוי, ונשבע על שקר, זה המשך הפסוק, פרט ללווה בשטר וללווה בדים. אומר רש"י, כסל כדעתך, באה ואמינא הגמרא מבינה, לכופר ממון שיש לו עליו שטר או עדים, דהיינו יש כאן שטר, שאומר שאדם לווה והוא מכחיש כנגד השטר. אם ככה, במקרה כזה הוא יהיה פטור. אוי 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 אוי, אז הנה אנחנו רואים שראיה שכאשר יש עדים, הדין שהוא פטור כמו מי? כמו רבא. אומרת הגמרא, אמר לי משום מה שאתה רוצה לומר, לא תסיין, למה? ואומר לוויתי ולא לוויתי בעדים, לוויתי ולא לוויתי בשטר, דהיינו שהוא מודה להלוואה, לא מדובר פה שהוא מכחיש את ההלוואה כמו שהבנו באבא אמינא, הוא מודה שיש הלוואה, רק הוא אומר, תקשיב, בהלוואה לא היה עדים, לא היה שטר, אז ממילא זה כפירת דברים באלמא, כי מה זה משנה עדים או שטר, סוף סוף הוא מחייב את עצמו. ומכיוון שזה כפירת דברים באלמא, לכן אני אומר שהוא פטור מקורבן, אבל אם הוא היה מכחיש בעצם, אולי הוא היה חייב, וזה לא כמו רבא, אז אין לך ראיה. ממאי,
אומרת הגמרא, יש לי ראיה לדחייה מדי קטני וכיחש בה פרט למודל לאחד מן האחים או לאחד מן השותפים. איך מדובר שם? היי לאחד מן האחים, איך ידם? אילה מה דעוד אילה ופלגה דידה שהוא מודל לאחד מהאחים שהוא חייב. היי ככפירה דעידך ולשני הוא כופר, אז ממילא הוא חייב קורבן בגלל מה שהוא כפר על האח השני וזה השקר. אלא לאו דאמרי ומה הוא אומר? מתערבינן יזף, אתם אומרים לו, תקשיב, אתה לבית משנינו. ואמר לו, לא, מחד מנייך הוא יזף, מה פתאום, אני רק לביתי מאחד, דהיינו, הם תובעים אותו מנה. והם אומרים ששניהם אלבו, והוא אומר, לא, אני חייב מנה, אבל רק לאחד ממכם. דאב ילה כפירת דברים באלמה, מכיוון שהוא לא כופר פה בממון, כי הוא מודה שהוא חייב את המנה, זה רק כפירת דברים באלמה. ומדרש כפירת דברים, אז נמלה סייפה נמי כפירת דברים, שמדובר שהוא מודה שלווה, רק הוא אומר זה לא היה בדין. כעת הגמרא תביא ראיה ממשנתנו, וסך הכל הגמרא תביא חמש ראיות, שמה? שלא כדעת רבא. שמה אמר לנו רבא? הכופר בממון שיש עליו עדים פטור, אנחנו נראה לא ככה. תשמע, אינו חייב על שגיגתה, דהיינו בפיקדון, אם הוא שכח שהפיקדון אצלו והוא נשבע, הדין שיהיה פטור. מה הוא חייב על זדונה? שם בכסף שקלים. מי לאו, איי, זדון עדים. מה שכתוב זדון במשנה זה זדון עדים, אומר רש"י. דהיינו, הכוונה שיתרו בו. אז הנה אנחנו רואים שהוא פטור. מתרץ את הגמרא, לא. זדון עצמו, הכוונה שאין עדים. תשמע, למדנו בשבועת העדות, היו שתי קטעי עדים, והוא רוצה שהם יבואו יעידו לטובתו. כפרה הראשונה, ואחר כך כפרה השנייה מהדין, שתיהן חייבות. למה? מפני שיכולה עדות להתקיים בשתיהן, וממילא הם הפסידו אותו בזה שהם לא באו להעיד עבורו. שואלת הגמרא, בשלמה שנייה, הקת השנייה תחייב, דעה כפרה לקת ראשונה, מכיוון שהקת הראשונה כבר כפרה, והיום יש לי רק קת שנייה. ועל ידי הכפירה של הקת השנייה היא מפסידה אותו שהוא לא יכול להוציא את הממון שהוא רוצה להוציא כי אין לו עדים. אלא ראשונה, הקת הראשונה, אמה היא מחייבה? למה אתה מחייב אותה? הקיימה השנייה, הם יגידו לך מה הבעיה, אנחנו לא הפסדנו, תלך אל הקת השנייה והם יעידו לטובתך, אז למה אתה מחייב אותנו? אלא אומר רש"י, לאו שמה מינה, ודאי שמה רואים, כפירת ממון שיש עליו עדים, הוא כופר ממון ויש לי עדים, בכל אופן אני מחשיב את זה ככפירה, לא כמו רבא שאמר שאני לא מחשיב את זה ככפירה, ויהיה פטור. אמר רבינה, תירוץ, הכה במה יסקינן כגון שהייתה שנייה, הכוונה הקת השנייה, בשעת כפירת הראשונה קרובים בנשותיהם. אומר לנו רש"י, נשואי שתי אחיות, וממילא דאישה אתה לא חזו להסודה, הם לא יכולים להעיד כי הם קרובים על ידי נשותיהם. אז אם ככה, אם הם קרובים בנשותיהם, אז למה לי למתננו? אז מה החידוש? זה נחשב כאילו אין פה קט שנייה? אומרת הגמרא, ונשותיהם גוססות, עומדות למות. מהו דתאים הרוב גוססים למיטה? והייתי אומר מכיוון שהם גוססות, אוי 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 אוי, אני אחשיב אותם כמתות, והנה זה כאילו נחשב שיש לי כאן קט שנייה ויכולה להעיד, כמה שמלן שלא אומרים, אשתה מיד חיינינו ולא שחווה. וממילא אני לא מחשיב שיש לי קט שנייה, מכיוון שהם קרובים בנשותיהם, כל עוד שנשותיהם חיות, אני אומר שהקת הזאת פסולה. תשמע, יש לנו עוד ראיה שלא כדעת רבה. בעל הבית שטען טענת גנב. דהיינו בעל הבית שהיה שומר חינם, קיבל חפץ לשמו והוא לא מקבל על זה שכר. והוא אומר שהחפץ נגנב, ושומר חינם פטור מגנבה. אז ממילא שטען טענת גנב בפיקדון ונשבע והודה, ובאו עדים. אם עד שלא באו עדים הודה, דהיינו הודה לפני העדים, אז מה הוא משלם? קרן וחומש ואשם, כמו כל שבועת הפיקדון. אבל אם משבאו עדים הודה, אז מה הוא משלם? משלם תשלומי כפל, כמו כל גנב שצריך לשלם כפל, ואשם בגלל שבועת הפיקדון.
רשי מציין כאן דבר חשוב, אבל חומש לא משלם. למה? וילפין ענה בבבא קמא מהיקרא ושילם אותו בראשו וחמישיתו יוסף עליו. ממון המשתלם בראש מוסיף חומש, דהיינו הממון הראשוני, ושאינו משתלם בראש כגון זה שישלם עליו כפל רק אחרי חיוב העדים, אין מוסיף חומש. אז אם ככה, אוי אוי אוי, אז הנה אנחנו רואים שמחייבים אותו קורבן אפילו שיש עדים, לא כמו רבא. מתרצת הגמרא, אחנה מכדר אבינה, כמו שתירצנו מקודם, שמדובר שהיו קרובים בנשותיהם, וזה נחשב שאין כאן עדים, ולכן אני מחייב אותו קורבן. אמר לרבינה, ראיה רביעית שלו כמו רבא, לרבא שיתשמע, חמורה ממנה שבועת הפיקדון, הכוונה שבועת הפיקדון חמורה משבועת העדות, שחייבים על זדונה מכות ועל שגיגתה שם בכסף שקלים. מדקה אמר לו כמכלל דעיק העדים, כי בשביל ללכות חייב שיעדים, וכאמר על שגיגתה שם בכסף שקלים. אז הנה מה אנחנו רואים, שהוא חייב אפילו שמה שיש עדים. אמר לו רב מרדכי, בר מינה דעי, מה הכוונה בר מינה דעי? אומר רש"י, אין ללמוד ממנה, אתה לא יכול ללמוד משם. דלא הירא במכות כלל, למה? כי ראינו דעה, אמר להו רב כהנא, אנא תנינן לאחי, שנה אחרת את הברייתא, ואחי תנינן לה, אחד זדונה ואחד שגיגתה, אשם בכסף שקלים. בכלל לא הזכרנו שם את העניין של מלכות. תשמע, ראיה רביעית שלא כדעת רבה, לא אם אמרת בנזיר תמיד, דהיינו אתה לא יכול ללמוד את שבועת הפיקדון מנזיר, שנטמע, שכן לוקה, יש לו מלכות על זה שהוא נטמע, אסור לו להיטמע. תאמר בשבועת הפיקדון שאינו לוקה. מברר את הגמרא, איך ידע? מעיד אליך עדים, המי לוקה? הרי בשביל ללכות חייב שיהיה עדים. אלא פשיטא דאיכא עדים. וקטנה, תאמר בשבועת הפיקדון שאינו לוקה, ומה אני מדייק? מילכא ודלא לקי, אבל קורבן, מה איתה? אתה רואה שאתה מחייב אותו אפילו שיש עדים, לא כמו שרבא אמר שפטור כשיש עדים. תיובתא דרבא תיובתא, ובאמת הגמרא דוחה את דברי רבא. רבי יוחנן חולק על דברי רבא, וסובר רבי יוחנן אמר, הכופר בממון שיש עליו עדים, מה יהיה הדין? הדין שיהיה חייב. אבל אם יש שטר, דהיינו הוא כופר על הלווה ויש שטר, הדין שיהיה פטור, מה ההבדל? אמר רב פאפה, מה הייתה עמד רבי יוחנן? עדים אבידה דמייטה, דהיינו עדים יכולים למות, ואם כן הכפירה מועילה לו להיפטר מהממון, כי אולי העדים ימותו וככה הוא ייפטר, אז זה נחשב כפירת ממון. אבל שטר המנח הוא מונח פה, אז מילה הוא יכול להשתמש בו, אז הכפירה לא תוזרת לו בכלום, כי יש שטר כנגדה. אמר לרבו נברי דרב יהושע לרב פאפה, שטר ענמי אבי דמירקס, הרי השטר גם יכול להעבד, ואז אני אגיד שהכפירה מועילה וזה נחשב כפירת ממון. אלא אמר רבו נברי דרב יהושע, היינו תעמד רבי יוחנן, אוי אוי אוי, משום דהב השטר שאיבוד קרקעות. הרי בשטר משעבדים קרקע שיגבה ממנה, והם מביאים קורבן על כפירת שאיבוד קרקעות. אומר לנו רש"י, דאין נשבעים על הקרקעות. אנחנו נראה את זה לכמן בדף מבית עמוד ב. איתמר, למדנו בשבועת העדות, משביע ידי קרקע, דהיינו עדים שעל ידי עדותם יכולים להוציא קרקע עבורו. פליגי רבי יוחנן ורבי אלעזר, אחד אמר חייב ואחד אמר פטור. תסתיים, הכוונה תוכיח, תברר, ברבי יוחנן דאמר פטור, הוא זה שסובר פטור. איך? מדאמר רבי יוחנן, הכופר בממון שיש עליו עדים חייב שטר פטור. ומה הסברנו בדברי רבי יוחנן? כדרבון הברי דרבי יהושע, שמה? שאין, אי אפשר להישבע על קרקעות. אז ממילא אני אגיד לך שגם שם הוא סובר שמשביע ידי קרקע פטור, כי אי אפשר להישבע על קרקעות. אומרת הגמרא, תסתיים, נכון, זו הוכחה מצוינת שזה דעת רבי יוחנן שבאמת פטור. אמר לרבי ירמיה, לרבי אבאו, למה רבי יוחנן ורבי אלעזר? בפלוגתא דרבי אליעזר ורבנן כמיפלה,
כמפלגה, רבי יוחנן ורבי אלעזר שהזכרנו מקודם, האם משביע עדי קרקע יהיה חייב או פטור? הם חולקים במחלוקת של רבי אליעזר ורבנן. מה הם נחלקו? דתנן, הגוזל שדה מחברו ושטפה נהר. חייב להעמיד לו שדה, דברי רבי אליעזר. מה הכוונה? אומר רש"י, דקסבר קרקע נגזלת, שייך גזלה בקרקע, וקיימה לה ברשות גזלן, וקרינן ברשיב את הגזלה, אז היום שהשדה ניזוקה על ידי ששטפה נער, הוא צריך לשלם לו שדה חדשה, או להשיב את השדה למצב שהיא הייתה לפני כן. אז ממילא חייב, וחכמים אומרים, אומר לו, הרי שלך לפניך. אומר רש"י, למה אומר לו הרי שלך לפניך? כסבר קרקע אינה נגזלת, וכי שטפה נער, היום הנער שטף וקלקל את השדה, ברשות הדבר הקמה הוא קיימה. זה קרה ברשות הבעלים הראשונים, זה לא שזה נחשב שזה ניזוק ברשות הגזלן, ולכן הגזלן פטור מלשלם. ואמרינן, במאי כמפלגת, במאי נחלקו, רבי אליעזר דריש ריבויה ומיעוטה. ורבנן דרשי כלל אופרת, כבר ביארנו שיש אפשרות לדרוש את התורה בצורה של ריבוי ומיעוט, ויש אפשרות לדרוש בצורה של כלל ופרט. כאשר התורה כתבה פסוקים, ומהפסוקים יש לנו ריבוי, מיעוט וריבוי, הרי שאני אומר שאנחנו מרבים הכל וממעטים רק דבר אחד. אבל אם אני אדרוש את הפסוקים בצורה של כלל ופרט וכלל, אז אני אגיד לך, אין בכלל אלא מה שבפרט, ואז ממילא אני ממעט הרבה דברים. וזה ההבדל בין מי שדורש כך למי שדורש כך, ובואו נראה איך מדובר אצלנו. רבי אליעזר דריש ריבויה ומיעוטה, איך הוא דורש? מכחש בעמיתו ריבה, מדובר על כל סוגי הגזל שהוא מכחש בעמיתו, זה ריבוי. בפיקדון או בתשומת יד, מיד בפיקדון או תשומת יד, הסברנו שזה הלוואה, אז משמע רק פיקדון ותשומת יד, אבל שאר הדברים לא. או מכל אשר ישבה חזר וריבה, ריבה ומיד וריבה, מה הכלל שלנו? ריבה הכל. מהי ריבה? ריבה כל מילה, כל העניינים של גזל. ומהי מיד? מיד שטרות. ממעטים הרי צריך למעט דבר אחד, זה שטרות, אומר רש"י, שאין גופן ממון, שאינן אלא לראיה שבהם. אז ממילא רק בשטרות הוא יכול לומר לו הרי שלך לפניך, כי אין לשטר שווי ממוני, זה רק בשביל ראיה לצורך הגבייה. ורבנן שדורשים בצורה של כלל ופרט, דרשי כלל ופרט וכיחש בעמיתו כלל, בפיקדון ובתשומת יד או בגזל פרט, או מכל אשר ישבה עליו חזר וכלל. כלל ופרט וכלל יתדן אלא כן הפרט. מה הפרט המפורש? דבר המטלטל וגופו ממון. צריך להבין מאיכן יודעים שמה שבפרט זה דבר המטלטל וגופו ממון. הרוצה לעיין יעיין. אף כל דבר המטלטל וגופו ממון. דווקא מטלטלים שגופן ממון. יצאו קרקעות שאין מטלטלים, אפשר לטלטל קרקעות. יצאו עבדים שהוקשו לקרקעות דינם כמו קרקעות. יצאו שטרות שאף על פי שמטלטלין אין גופן ממון, אין להם שווי ממוני לדף הזה שכתוב שהוא חייב לחברו 100,000 שקל. הדף שווה 100,000 שקל? ודאי שלא. מן דמחייב, אוי אוי אוי, לגבי משביע עדי קרקע, כמו מי זה? כרבי אליעזר. ומן דפטר כרבנן, למה? אומר לנו רש"י, מן דמחייב עליו דין קורבן שבועה כרבי אליעזר, כי איך היא דמרבה לו לעניין השבה, לעניין גזל שצריך להחזיר, מרבה לו נמי לכל האמור בעניין, וקורבן בעניין הכתיב, מכיוון שבאותה פרשה כתוב גם העניין של קורבן גזלה וגם העניין של שבועת הפיקדון, אז ממילא אני אומר שהוא מרבה את כל העניינים הללו באותה הפרשה. אז מן דמחייב כרבי אליעזר ומן דפטר כרבנן. אמר ללא, אין לך ראיה. מן דמחייב כרבי אליעזר כמו שאמרנו, ומן דפטר אמר לך באה, אפילו רבי אליעזר מודה, אני לא חייב להיות דווקא לפי רבי רבנן, אלא זה יכול להסתדר גם לפי רבי אליעזר. למה? דרחמנה אמר
מכל ולא הכל, כתוב מכל עם מם, וזה בא למעט קרקעות מפיקדון. אז ממילא אני לא יכול להגיד ששייך בשבועת הפיקדון קרקעות. ממשיכה הגמרא, אוי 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 אוי, אוי אמר רב פאפא, משמי דרבה מתניתין נמי. במשנה שלנו יש לי ראיה, מתניתין נמי דייקה. מה? דקתני גנבת את שורי והוא אומר לא גנבתי, משביעך אני ואמר אמן, מה הדין? חייב. ושימו לב, מדייקים ואילו גנבת את עבדי, לא קטני, למה לא כתוב גנבת את עבדי? מה איתם עליו משום דעבד יתקוש לקרקעות, ואין מביאים קורבן על כפירת שאיבוד קרקעות. אז הנה אנחנו רואים שלא שייך שבועה בקרקעות ולא שייך קורבן. אמר רב פאפי, משמד רבה, עם הסעיפה, תסתכל על הסעיפה, זה הכלל, כל המשלם על פי עצמו חייב, דהיינו רק חיוב ממוני, ושאינו משלם על פי עצמו כמו בכנס, מודה בכנס, פטור, אז ממילא גם כאן פטור. מדייקים, זה הכלל להטו ימי, מה זה בא לרבות? הרי הבאנו הרבה מקרים של כנס. מייגלב, להטו יגנבת את עבדי שחייב, אז ממילא, אם חייב על עבד ועבדים הוגשו לקרקעות, אז חייב גם על כפירת קרקע. אלא מאה, לקה למשמע מיני ממשנתנו, אין לך ראיה ואין לך אפשרות להוכיח. ועד כאן דף למד זין במסכת שבועות.